טיפול כירופרקטי מאוד יכול לסייע לבלט ופריצת דיסק. בעיקרון, בלט דיסק נוצר כתוצאה מעומסים שהולכים ומצטברים על העמוד שדרה, בין אם זה מאורח חיים יושבני או פעיל מדי או טראומה. פריצת דיסק זה בעצם איזשהו תהליך הרבה יותר מתקדם כתוצאה מהבלט דיסק, וזה היחלשות של הרקמות החיצוניות של הרקמה של הדיסק, עד כדי שיש איזושהי פריצה במעטפת והנוזל של הדיסק נפרץ מהרקמה ובעצם נוזל אל מחוץ או לתוך התעלה הספינלית או לאזור אחר בעמוד שדרה ובעצם גורם לאיזשהו לחץ על העצב או על החוט שדרה. הטיפול כירופרקטי מאוד מאוד יעיל לטפל בפריצות דיסק ובבלט דיסק, כל עוד אין איזושהי מיילופתיה, שזה בעצם פגיעה בחוט שדרה. הטכניקה שאנחנו משתמשים בה לטיפול בפריצת דיסק או בלט דיסק, זה משהו שנקרא flexion distraction, דיקור יבש, כיוונון מפרקי, בעצם שיפור טווח תנועה של העמוד שדרה, מתן ייעוץ לאורח חיים יותר בריא. בסופו של דבר, זה לא סוף העולם, אפשר להעלות את איכות החיים ולהפחית את הכאב.